מצלמה מקליטה. יכול להיות יותר טוב. הכל בסדר. רק שנייה, תהיה איתי, בסדר? איפה הבחור? אתה מי שהיית באופניים? הוא לא, היה אחד לא בא איתם. זה הבחור. זה הבחור? זה הבחור. נבדקת בסדר? كيف كيفك؟ بعدين لو نفدكت عشان نروح على السبيطار. بدك تروح انت لحالك يعني؟ بس بدي الزلمه بدي اياه بس يحكي كيف كان بس عشان ما يتغير. الزلمه انا بحكي معاه وبسجل كله بالدوخ وبعطيك مسطار اروع. بس انا بدي يكون عندي لو سمحت لو يعني. انت بدي اياه بس يفسر كيف صارت التونه وخلص بدي اروح. وبده خلص وانت بشوفش بالزلمه بيحكي وسجل ايش بده. سمعت؟ اللي بتعرفش شو صار؟ بعرف ايش صار بس صار؟ عشان هو ما يغيرش اخي يحكي بعدين. هو مش راح يغير ما كره بويلك يا شوتير. كل בסדר, שנייה. אני גר פה בשכונה. אוקיי. אני נוסע, אני מחפש חניה, אני רואה שיש שם חניה. נו. אני רוצה להסתובב, שהפנים יהיו לכיוון הנסיעה. אוקיי. אז אני בדרך כלל נכנס כאילו, נכנס לפה, מסתובב. נוסע רוורס. אוקיי. ואז הוא מגיע. אני פונה שמאלה, אוקיי. ואז כשאני פונה שמאלה, אני כאילו שנייה, אני עוצר כדי לנסוע רוורס, ואז אני שומע בום. הבנתי. אתה הגעת משם? רצה להסתובב. עצרתי כדי להסתובב. כן. ואני באתי משם אני לא... ישר. אתה אובייסלי היית שם, אבל פשוט גם אין פה אור, וגם אני לא חושב שהיה לך אור. כן אחי, אבל לפני שאתה רוצה לפנות, לא משנה. אני הסתכלתי, אבל באמת לא... תהיה בריא. לא משנה. רק שנייה, תהיה איתי. הכל בסדר. ואז אני איפה יפית? יפית! העיקר אתם בסדר. כן, כן, זה מה שחשוב. אתה בסדר? بدي اروح افحص حالي انا مش لسه. יפית, רק קחי את הפרטים שלו ככה, תהיה איתה שם ליד הניידת. גם קחי את הפרטים של הבחור. هسه انا شو بعمل؟ باخذ هويتك، باخذ هويته، بسجل شو هو حكى، صدر وشو انت بدك تحكي. متسين زي بعطيك مسبار ايروع. وكله متسلم. انخ ما لخشوش ولدوك. לא חושש. كل בסדר. בסדר? انت لابس طيب. وقعت يعني انت؟ هذا القزاز من وين؟ من المكنه شاته. من وين؟ من قدام؟ هي شوف السيارة هسه بصورها. אז انت قاعد من كيفون معرف. فيش ولا شيء يا زلمه مش ميل مره واحده يا زلمه. انا اذا رح افوت معك في كوخ مش رح نخلص عشان هيك لو متفكك معك. كل בסדר. העיקר שאתה בסדר, זה מה שחשוב. 209 22 12 66. מה השם? עומר אבו נصر. רק תצלמי לי פה את הזכוכית ואת הצומת בכללי. בסדר? בוחנים יפו מיפו 403. משמרת נעימה אחינו, תאונת דרכים בסומקן 62 בין רכב לאופניים חשמליים. עד כאן. רכב שרצה להסתובב במקום ולחזור לחנייה, אופניים שהגיע ממערב, נכנס בו, רושם מספר רכב? יש פצוע? יש, הנהג של האופניים מתלונן על כאבים בכתף, מד"א היו במקום, הוא לא רצה להתפנות, אם הוא ירגיש יותר לא טוב אז הוא יתפנה עצמאית. עבוד קיבלתי, תודה. שלושים, 13. בסדר, אני רוצה גם שתרשום פרטים. כן, כן. איך הבת? היית איתה באוטו? כן, כן. היא בסדר? כן? כן, נראה לי שכן. צילמת שמה? צילמת? נתת לו מספר אירוע? כן, צילמת אותו? האוטו זה כן בטח צילמת אותו. רק תני לו מספר אירוע? ايش؟ מספר אירוע. اسا انت احكي لي شو صار لانه كله متسلم. وانا حكيت انه انا كنت ماشي دغري. كيف قلت لي انت جاي من معرف لهون؟ من معرف لهون كنت ماشي دغري. هو הגיע من מזרח, רצה לפנות שמאלה, רצה לפנות שמאלה. ואז נפגשתם. בסדר גמור. מספר אירוע 5885. 5885. 5885.
لا ايش جبنا امبولانس. لا كان هون ما امبولانس. مسطر 5885 يום ראשון בבוקר תתפנה, תעשה להגיע בדיקות. هنا رايح سوى יש שם את הכף תתפנה, השנייה. בדיוק. دايما ملامات كيف בסדר? בסדר יאללה תודה רבה. باش תרגיש טוב. 885 יאללה תהיה בריא אבויה. להגיע לאגף התנועה. בשבת לא עובדים. אמרתי, יום ראשון. ראשון. בסדר, צלמנו פה, הכל טוב? מה בעצם